אנחנו בסדר, אתם ממש אחלה, בסדר גמור. הכל התחיל, כמו שתמיד במקרים האלה, באקראי. 1866, מבקר בארץ, הכומר עמנואל פורטנר, וכותב מאמר לעיתון למונט שיש לזהות את מודיעין בכפר אל מידיה. ובגלל הדמיון הפונטי שיש בהקרבה לעיר לוד, החל מאותו הרגע, זיהוי מודיעין הקדומה, ומכך גם זיהוי אתר קברות המכבים, שלום בואו תיכנסו, צ'יק צ'יק, הפך לאחת הסוגיות הסוערות והראשונות, יש לציין, שהעסיקו את ראשוני הארכיאולוגים שמגיעים לארץ בשלהי המאה ה-19. במקביל לחפירות הקדחניות והמאמרים השוצפים שיוצאים באותה עת, התפתחה לה בתחילת המאה ה-20 מסורת של תלמידי הגימנסיה, להגיע אל קובור אל יהוד, הלא הם קברות המכבים לדעתם, ולחגוג שם את חג החנוכה. הם לא הוטרדו מהמת הארכיאולוגיים ולא מהממצאים העדכניים, הם בשלהם. שנה אחר שנה חוגגים את חנוכה בקובור אל יהוד, הקברים המזוהים על ידי הארכיאולוגיים לסוף התקופה הרומית, תחילת התקופה הביזנטית. ואם חשבתם שהמסורות האלה הם נחלת הציונות, הרי לכם שבשנים האחרונות התפתחה מסורת המקדשת מבנה קבר, אשר זוהה במשך שנים קבר שייח ארבאווי, לא רחוק מאותו מקור של אותו מקום של קברות המכבים. אני לא רוצה לדבר על המבנה ספציפי, באופן ספציפי, ועל התהליך שקורה בו, אלא מתוך הקשר רחב של סיפור חנוכה בחברה הישראלית. וכשאנחנו מדברים על היסטוריה ועל סיפור חנוכה בפרט, אז אנחנו צריכים לעשות הבחנה בין האירוע ההיסטורי, התאריכים המסוימים, הקרבות, האירועים, לבין הסיפור שמספרים. ואם נקרא את ההגדרה של זיכרון קולקטיבי, זיכרון קולקטיבי הוא האופן שבו העבר מאורגן, מיוצג ומבנה את השיח החברתי. ובעצם איך נוצר סיפור? אז אנחנו לוקחים את האירוע ההיסטורי שהיה ומחליטים מה אנחנו מכניסים לתוך הסיפור, מה אנחנו משמיטים ממנו, איזה ערכים אנחנו מדגישים, איזה דמויות אנחנו שמים. ואפשר לומר שסיפור חג חנוכה יש בחברה הישראלית שני נרטיבים מרכזיים. מצד אחד הסיפור היהודי דתי, ומצד שני הסיפור הציוני חילוני. בעוד שהנרטיב היהודי דתי שם במוקד, במרכז, את סיפור תיאור המקדש, את נס פך השמן, ובעצם הוא מציין שהרקע לכל פרוץ המרד והמהלכים שלו זה ממניעים דתיים, הסיפור הציוני מדגיש דווקא את ערך הלאומיות, ההשתחררות מהעול של הכובש הזר, ובעצם כל הנס של חנוכה נתפס על ידי התנועה הציונית לא כנס שנעשה על ידי האלוהים, אלא כנס שחוללו אותו בני האדם, המכבים. אפשר לראות דוגמאות לכל מיני טקסטים תרבותיים שמראים את השוני בין הנרטיבים. למשל, תפילת על הניסים שמקובלת ביהדות הופכת להיות על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים במקום אשר עשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ויש את השיר מי ימלא לגבורות ישראל, וההמשך שלו מכבים מושיע ופודה, ועל סמך מה זה נאמר? פסוק כ"ו בתהילים, מי ימלא לגבורות השם ישמיע כל תהילתו, ובעצם הסיפור הופך איזושהי טרנספורמציה של חילום. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על הדמות של המכבים, יהודה המכבי, האחים שלו מתתיהו, אז בעוד שבסיפור הציוני, הציונות הפכה אותם לאיזשהו סמל, חינכה לאורם, אומץ, גבורה, גבורת הגוף, גבורת הרוח, דווקא חז"ל ממעטים מלדבר עליהם, כמעט ולא מזכירים אותם. נכתבו כל מיני מאמרים על היחס של חז"ל לחשמונאים, אבל חלק מהסיבות זה שהחשמונאים לקחו לעצמם מלוכה וידועה אמונה שלא ניתנה מלכות אלא לבית דוד. וגם אפשר להסביר את זה עם סופה של הממלכה החשמונאית שהסתאבה לקראת סוף ימיה, כללה שחיתויות, רציחות, מלחמות אחים, ולכן חז"ל לא רצו להתפאר בשמם של החשמונאים. אני אוסיף שגם מבחינת השטח, כמו שיהודית אמרה, כשתלמידי הגימנסיה הרצליה מזהים את קברות המכבים, זה הופך למוקד עלייה לרגל, תנועות נוער, התלמידים, מסעות לפיד שיוצאים מהמקום, ודווקא בחברה הדתית זה לא מקבל איזושהי משמעות מיוחדת. וכשאני ככה מסתכלת על הסיפור חנוכה בהקשר התרבותי שלו ועל הנרטיבים האלה, אז מאוד מעניין לראות את התהליך שקורה
בשנים האחרונות סביב אתר שנקרא חורבת הגרדין, בשמו הנוסף קבר שייח' ארבאווי, ולאחרונה, שתכף נבין כמה זה לאחרונה, כציון קברו של מתתיהו. אז באמת האתר שעבר תהליך של התקדשות, שמו בו מצבה, ספרים, נרות, סידורי תפילה. ובאמת הוא עבר תהליך של התקדשות. עכשיו, מבחינת המחקר האקדמי, ויקטור גרן שמגיע ב-1870 מוצא איזושהי שוקת מלאה בעצמות ומכריז שזה עצמות של מתתיהו ובניו, אבל במחקר לא תופסים מהדעה הזאת כי זה לא מספיק מבוסס, אז כנראה שזה לא קבר מתתיהו. אבל הדבר הזה ככה, בשנים האחרונות מגיעות כל מיני קבוצות דתיות ופוקדות את המקום, למרות שמבחינת המחקר אין קשר בין הדברים. אז תכף אני אתייחס למה האופי של האנשים. אוקיי, אז בואו נדבר על האופי של האנשים. אז יגיעו הרבה שסניקים, הרבה חסידי ברסלב, מעט מהחברה הליטאית, נפלטים ממסגרות חרדיות, ואנשים שאין להם שיוך מגזרי ברור. אנשים שמחפשים רוח, קדושה, כאלה שחזרו מאוד, הוא גם אחד המתפללים אמר לי. פחות ציונות דתית, בעיקר או חסידים או חרדים ספרדים. עכשיו, אני ניסיתי להבין ממתי התחילה הקדושה של המקום. כאילו, האם זה משהו של החמש, עשר שנים האחרונות? או שזה, וגם מה התחיל את זה? אני רק אציין לפני כן, שבמשך השנה מגיעים כל מיני אנשים ככה להתפלל, אין ספר תורה שנמצא קבוע במתחם, חוץ מחג חנוכה, ששם זה ממש קרנבל, אנשים מגיעים ממש לשבוע שלם, פותחים שם מועלים, מתמקמים שם, ויש עוד תאריך מעניין ששם זה גם יום מיוחד, שזה תתוו בחשבן. תתוו בחשבן זה ההילולה של מתתיהו. עכשיו, כמו שאנחנו לא יודעים, אין לנו מקורות כתובים על ציון קברו של מתתיהו, כך גם תאריך ההילולה הוא משהו שלא ממש כתוב עליו. וכששאלתי את אחד המתפללים מה המקור לזה, הוא אמר, זה בא עם המסורת שמעידה על קדושת המקום. אז בשביל להבין מה זה המסורת הזאת, דיברתי עם אחד הרבנים, שהוא ככה תומך, שנייה, נשתה מים, סליחה, התרגשת. דיברתי עם אחד הרבנים שהוא ממש מעיד על הקדושה של המקום, והוא הרב יצחק בצרי, בנו של הרב דוד בצרי המקובל, ממייסד ישיבת השלום בירושלים, והוא יש בערוץ הידברות סדרה על קברי צדיקים, שפרק שלם מתוכם מוקדש לקבר מתתיהו, והוא ממש עומד ומסביר על הישועות והסגולות שיש, שהאדם זוכה כאשר הוא מתפלל במקום, והוא מוסיף, לפני כל מבצע צבאי, חיילי צה"ל צריכים לעבור בקבר מתתיהו לקבל את ברכתו, וככה ממש ממליץ לבוא, ואמרתי, טוב, נדבר איתו, האם זה משהו של השנים האחרונות, נשאל אותו, ממי הוא שמע, מי סיפר לו? וככה הוא אומר לי, זה מופיע בספרים הקדמונים שהיו נוהגים אנשי ירושלים מלפני 200 שנה, שהיו מגיעים כל חנוכה לקבר של מתתיהו בן יוחנן במודיעין, תמיד ידענו שזה המקום, זה לא היה אצלנו שאלה. עשרות בשנים אנחנו מגיעים אל אותו הקבר, אותו הצדיק, ושם הוא קבור. והוא מעיד על עצמו שבתור ילד הוא היה הולך לשם, הוא גם מספר על ההבדל בין אז והיום בחוויה של להגיע לאזור הזה ביער בן שמן. וככה, טוב, אני מבינה שזה לא משהו שהתחיל רק בזמן האחרון. אני אציין שסביב תקופת הקורונה, כל הסגרים החברתיים, זה הביא להתגבשות של קהילה, של באי המקום. אפשר להסביר את זה עם הצורך במפגשים אנושיים, זה שזה נמצא בסביבה מיוערת ליד ערים גדולות. אבל כבר לפני כן הייתה ידועה על קדושת המקום, אבל מאז ימי הקורונה זה התחיל להיות ממש בצורה יותר משמעותית. אז אם כך, למה דווקא מתתיהו? האם זה באמת בגלל המסורת שהרב יצחק בצרי מתעקש עליה ואצלו אין עוררין, שם מתתיהו קבור?
או שזה בגלל סיבות אחרות. כשאני דיברתי עם המתפללים שם, כמה אמרו לי, תקשיבי, אותנו לא מעניין אם מתתיהו קבור פה או לא. מבחינתנו, זה שזה נהיה מקום של תפילה, קדושה ורוח, זה מה שחשוב. מבחינתם לא מתעסקים בשאלה הזאת בכלל. אז האם הבחירה במתתיהו זה בחירה שצריך להתבונן בשאלה למה דווקא שמו נבחר ולא כל אחד אחר מהאחים, היהודה המכבי? לא מצאתי את המקור לשם חורבת הגרדי, אבל אולי חורבת הגרדי יכול להזכיר את יוחנן הגדי, אז למה לא הוא? וכשאני שואלת למה דווקא מתתיהו, אז אני פותחת את ספר מכבים א' וקוראת קצת על דמותו של מתתיהו, וככה כתוב. וכאשר סיים לדבר את הדברים האלה, ניגש איש יהודי לעיני כל להקריב על הבמה במודיעין כפקודת המלך. וירא מתתיהו ויקנא, ועזו כליותיו, ותהלך מתוק המשפט, וירוץ וישחטהו על הבמה. ואת איש המלך הכופה לזבוח הרג בזמן ההוא, ואת הבמה הרס, ויקנא מתתיהו לתורה, כאשר נשא פנחס לזמרי בן סלו. באמת, מתתיהו מתגלה פה כקנאי דתי בצורה ככה מאוד ברורה, וכשהציונות ניגשת לסיפור חנוכה ורוצה, רוצה לחפש לעצמה דמויות שהיא תהפוך אותם לסמל ותחנך לאורם, לצד בר כוכבא, גיבורי מצדה, היא בוחרת ביהודה המכבי, ובשאר המכבים. אבל מתתיהו כנראה הוא דמות שקצת יותר קשה לעיכול מבחינת הקנאות הדתית, וקשה לנקות את הסממנים הדתיים ולנופף רק בלאומיות. ולכן, כשהחברה הדתית תחפש לאיזשהו סמל, יכול להיות שזו הסיבה שהיא תבחר במתתיהו, גם בגלל הערכים הדתיים שהוא מזוהה איתם, וגם בגלל סיבה לא פחות חשובה, שהוא עוד לא עבר, הוא עוד לא הפך להיות איזשהו סמל של התנועה הציונית. טוב, אני אסכם את זה שהמסורת על הקדושה של קבר מתתיהו, יש עדויות שזה מסורת מלפני 200 שנה, היא ככה נשמרה במשך עשרות ומאות שנים, והתגברה יותר מאז תקופת הקורונה. והבחירה במתתיהו זה תהליך חדש בחברה הדתית, אני חייבת לציין שזה לא תהליך מיינסטרימי, אלא תהליך ככה חדש יחסית. וייתכן שעם הסתלקותם של גדולי דור רבים שהותירו את החברה הדתית ללא הנהגה כבעבר, יש צורך בחיפוש סמלים מן העבר להאחז בהם, כמו התנועה הציונית שמחפשת סמלים לחנך לאורם. והתקדשותו של קבר מתתיהו הוא דוגמה לשינויים שחלים בזיכרון הקולקטיבי של חברה. כאשר חברה עוברת שינוי ומתעורר בצורך לסמלים חדשים, כך גם הזיכרון של מקומות מסוימים משתנה אף הוא. זאת אומרת, מתתיהו מרגע שהוא מת הוא לא משתנה. הסיפור, המאורעות של חנוכה לא משתנים. מה שמשתנה זה אנחנו כחברה, הצורך שלנו, וביחד עם זה גם השטח שמסביב. וכדי לסקרן אתכם, לקנות את החוברת, אז אם אתם רוצים לדעת מה האנדרטה קשורה, אז זה כתוב שם. תודה רבה.